Diwan Saz. דיוואן, איך אפשר להגדיר את זה? דיוואן זה כמו איזושהי התכנסות, כמו חברותה. סאז זה הכלי שמוביל פה כלים האלה. כלי ממרכז אסיה שמוביל את המוזיקה במרכז אסיה כבר מאות שנים, אם לא אלפים. רואים אותו הרבה במסדרים של סופים, של נוודים, של מספרי סיפורים. זה דיוואן סאז. התרגשות וכבוד גדול להופיע פה בעיר הקודש. חנה חמור הלבן המדהים. תודה רבה למשה טוב וקרן על התחזוקה והזרימה האנרגטית במקום. ואינשאללה באמת יבוא המשך ויחנה פה את החמור הלבן שלו. בכל אופן, זכות גדולה ונקווה שנצליח ככה כמה שיותר לבטל מעצמנו בשביל שהמוזיקה תדבר. תודה.